היי, שלום לכם, זה משה. אני רציתי להראות לכם היום תוכנה שמצאתי לא מזמן. אני משתמש בה על בסיס יומי, ובכנות שהיא פשוט הופכת את העבודה מול מחשב להרבה הרבה יותר קלה. במיוחד אם תור ביום שלכם אתם מבלים במשרד או בעבודה שחוזרת על עצמה מול מחשב, אתם תמצאו את מה שאני הולך לדבר עליו היום מאוד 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 שימושי. אוקיי, אז אנחנו הולכים לדבר היום על משהו שנקרא, תוכנה שנקראת CLCL, ובעצם מה שהיא עוזרת לכם זה לעשות העתק הדבק, אוקיי? ולשמור את הערכים שהעתקתם. זאת אומרת, המצב היום הוא שאתם מעתיקים ערך, ברגע שהעתקתם ערך אחר, הערך הקודם שהעתקתם נעלם. סתם ככה בשביל הדוגמה, מעתיק פה את המילה, עכשיו אני מעתיק מילה אחרת, נכון? המילה ליטל נעלמה לי. אבל באמצעות התוסף CLCL, שזה בעצם תוכנה שאתם מתקינים פעם אחת ושוכחים ממנה לגמרי, אנחנו בעצם מקבלים היסטוריה של כל העתק הדבק האחרונים שעשינו, ואתם יכולים גם להגדיר כמה רחוק אתם רוצים שההיסטוריה הזאת תישמר, ובעצם זה די מגניב. אז כן, מה שאני רוצה לעשות היום זה בעצם להראות לכם איך מתפעלים את הדבר הזה. אני אעשה פה שנייה free download, יוריד את ה-CLCL, משם מתקדם. חשוב לי להגיד שהתוכנה הזאת היא מאוד מאוד קלה, זאת אומרת היא לא שוקלת כלום. כמו שאתם רואים, 181 קילו בייט, זה יושב לכם על המחשב, אתם לא תרגישו את זה, לא תדעו שזה שם, וזה ממש ממש נחמד. בואו נתקין את זה. אחלה. טוב, בגדול אני חושב שזה התקין לנו את זה למרות שזה לא נראה ככה. אוקיי, הקיצור שאנחנו הולכים להשתמש בו, זה בעצם הקישור, הקיצור מקשים שמפעיל את CLCL, זה Alt והאות C. Alt C. אז אני לוחץ עכשיו Alt C. כמו שאתם רואים, נפתחה לי פה רשימה. אני חייב להגיד שהרשימה הזאת נפתחה בגלל שזה דברים אחרונים שאני העתקתי, CLCL כבר היה מותקן אצלי במחשב. אז יש לי פה רשימה של כל העתק הדבק האחרונים שהשתמשתי בהם. עכשיו היופי הוא, כן, אתם רואים קודם כל את העתק הדבק שעשינו מקודם, אז הם נמצאים גם הם פה, והיופי שברגע שאני לוחץ על אחד מהם, הוא הופך להיות הערך שמועתק אצלי. אז למשל, אם אני עכשיו לוחץ פה על, סתם דוגמה, על Images, אני עושה Ctrl V, ו-Images זה בעצם הערך שמועתק לי, וככה בכזאת קלות, Alt-C פותח לי את ההיסטוריה, אני בוחר משהו שאני רוצה, כן, כל מי שמתעסק קצת עם תכנות אינטרנט, או בכלל תכנות מבין כמה התוסף הזה חשוב, הרבה פעמים אתם רוצים לעשות העתק הדבק לדברים, אבל לא רק, גם אקסל, גם, אגב, גם תמונות, זאת אומרת שאם אני מעתיק פה עכשיו את התמונה הזאת, אני לוחץ על C, אתם רואים? נמצאת לי פה תמונה שאני יכול להדביק אותה במקומות שאפשר להדביק לי תמונות, וזה ככה מאוד מאוד שימושי. אז עוד פעם, מה שאמרנו זה פשוט להוריד את התוכנה הזאת, לעשות לה התקנה מאוד מאוד קלה, התוכנה עצמה שוקלת כלום, 100 קילו בייט, שטויות, ופשוט לוחצים Alt-C אחרי שהתקנו, וכל העתק הדבק שלכם. אגב, בהגדרות של התוכנה אתם יכולים גם לעשות, להגדיל את הכמות של ההיסטוריה, אבל זה נראה לי שכרגע לא ניכנס לזה. בכל מקרה, Alt-C, בוחרים את הערך האחרון שהעתקתם, זה תמיד נמצא שם, Alt-C זה הקיצור מקשים הקבוע, אחרי שמתרגלים לזה זה ממש ממש נוח, ובעצם הכישורים שלכם הולכים להיות Ctrl-C, Ctrl-V ו-Alt-C. כן, העתק הדבק ולפתוח את CLCL, ואתם תראו שהדבר הזה פשוט שימושי בצורה לא פרופורציונלית
לגודל שלו וליכולות שלו. זה פשוט כיף ומקל מאוד מאוד על העבודה. ובעצם מה שימנע ממכם לעבור מסכים, כמו מה שקורה היום, עושים העתק, הולכים לדף השני, מדביקים. חוזרים לדף הראשון, עושים העתק, מדביקים. טוב, זהו בגדול. אני אשים את הקישור בסרטון. זהו בינתיים. תודה לכם.